אלה הם כפכפי מקלחת. כשהקיבוץ נוסד, הייתה מקלחת ציבורית. והמקלחת הייתה קצת רחוקה מהאוהלים. אני הולכת להתקלח, אני שמה, יש חדר מקדים כזה, ושמה משאירים את הבגדים, ואנחנו עושים למקלחת, במקלחת היו הכפכפים. חתיכת קרש בניין עם פתילה של פנס רוח. את הפתילה של הנפט לקחו, פשוט חיברו עם שני מסברים בשני הצדדים. ואותם נעלו במקום ללכת יחף את המקלחת, אבל הם היו, כיוון שהם היו שייכים לכולם, אז נדבקו בכל מיני חלרות. זה ההיסטוריה של מעגן מיכאל. זה הסיפור על המקלחת הציבורית. יש דברים שעוד חסויים, אסור לספר על המקלחת הציבורית, אבל זה בהחלט ראשיתה של מעגן מיכאל, של ההתיישבות על הגבעה ב-49. מן הראוי שזה אחד החפצים הכי משמעותיים במוזיאון.